רלי עכשיו שיר את הכדור לבעל הבית בלדות רלי קובצ'ביץ' נחזיר את זה לעוזרה עליית כאן התקפה תגובה של בני יהודה באמצע לירן אתר גם אלי ביטון מצטרף קצת יותר רחוק זה הולך לביטון מצב טוב מאוד לבני יהודה מנסה לעבור שם את ניצן שסוגר מצוין את הזווית אלי ביטון מפספס הזדמנות לא רע בכלל לעשות 2-0 הנה פעולה מצוינת של רלי, התקפה מסודרת, יפה מאוד שבני יהודה, אלי ביטון היה חייב לבעוט, ניסה לעבור, זווית חדה מדי, ניצן סוגר. חלילה. אל בוזי ג'וניור, קדימה לאבוריאן, אבוריאן יכול לעשות 2-0, וזה נעצר אצל איתמר ניצן. למרות שבוזגלו כמעט ולא הורגש בחצי הזה הוא לא בולט פה במשחקים האחרונים אבל פס אחד שלו, פס גאוני אם יבוריאן היה יותר ערני בכדור הזה יכל לעשות את השתיים חלילה כדור קדימה ובוזי מול איתמר ניצן ועכשיו זה יכול להיות השני של בקרייב בקרייב לא עושה את השני חשוב מאוד מאוד המערך שלו סכנין אל יבוריאן רדי עכשיו אלברמן מכניס את עזריאל מול ניצן אדרי בא לעזור ועזריאל בוא את החוצה הצעירה של ישראל מן הצד האחד חלוק ביתר עזריאל מן הצד השני שוער הרצליה איתמר ניצן אין יציאה גדולה של איתמר ניצן, הוא סוגר לו את הקו, הוא מכריח אותו לרוץ לקו וככל שאתה רץ לקו יותר ככה אתה סוגר לעצמך את האופציית המסירה וזה מה שקרה לעזריאלי רט ניצן יוצא, עומד, לא נופל עליו, נותן לו לברוח הצידה ולא מאפשר לו להרים את הכדור סלחמת שלא משחרר לו את הכדור וההזדמנות הזו של משומה ועכשיו זהו יוסי שמחון עובר את דייביס וההזדמנות של מסודי וההצלה של ניצן אני לא יודע אם שמחון ניסה למסור או לעבור תסתכל פה עובר הוא לא ניסה למסור הוא יצא לו מזירה גדולה לקמנן למסודי רלי עושה את זה יפה רלי יורד זה למשה ביטון, עוצר בחזה פעם אחת, ניצן יורד יוצא מהשער ולוקח זה ניסיון של ביטון, ניצן יורד טוב רודי חדד עם הכדור החופשי הזה, מגלגל אותו לקמנן בוקסמבורג לא מצליח לסגור, וזה ממש גול! עוד ניסיון של מלול והצלה הגדולה של ניצן! היית מניעה מעבירה טיפשית פה בצד. דור מלול עם הנגיחה הראשונה מדביק את הכדור למשקוף של הרצליה והניסיון השני שלו נבלם אצל איתמר ניצן. היית מניעה מעבירה טיפשית הרצליה נאיבית, מכבי הרצליה מכבי תל אביב מוציאה את הכדור כל כך מהר, הם לא מוכנים. הרמה מצוינת במרכז, דור מלול כבר יותר נכון בנגיחה 1-0. בלון. קולאוטי רפאלו הכדור הזה צריך היה להיות כן, אנחנו רואים פה טעות במרכז ההגנה של מכבי חיפה אל הרחבה הנגיחה של רפאלו וניצן עודף כדור אולי בפעם הראשונה הכדור המסוכן הראשון לשער של מכבי חיפה כדור ארוך, מוצא את הראש של רפאלו, ניצן עודף מצוין. נכון שהוא כמעט ולא נגע בכדור בחצי הראשון, אבל עד שקיבל כדור פעם אחת, סיכנו את השער שלו והוא נמצא... איתמר ניצן אחרי הנגיחה של רפאלו, כל הכבוד. משוער בשער. אולי היום בתפקיד המגן השמאלי, נותן כדור טוב, והזדמנות. הרבה מאוד אירועים. הנה אולי הזדמנות עכשיו לשלישי.
אולי עכשיו יבוא השאר השלישי לכפר סבא ולודי ביטה, הנה השאר! לא, זה בעמוד! אבוריאן זה בחוץ, ניצן מוציא את זה פעולה גדולה של פטי, קוסטו מסורד את כל הגוף. קרן של מכבי חיפה, זה ניצן שוב עודף לקרן. עוד הזדמנות בנגיחה למכבי חיפה, אבל ניצן במקום. לא, זה לא בנגיחה, זה הביטה של שי מימון אל הקרקע, וניצן עודף לעוד כדור קרן של מכבי חיפה. מכבי חיפה מסתערת, רוצה שוויון אחר. עוד התנות של רפאלוב, ניצן עודף יפה, וזהו עזר הראשון לפני חמד. אז בינתיים איתמר ניצן בהופעת בכורה עונה בשערה של מכבי הרצליה בליגה, עומד יפה בשני המבחנים הראשונים שלו פעמיים מול רפאלוב. כמו שאתה מדהים הירוקים, עכשיו רפאלוב, רוסו תופס מקום ברחבה, עדיין רפאלוב, תראו באיזה קלות הוא משתעשע שם, ובוקולי כמעט כובש. אבי שולח כדור עמוק, הגנה של הרצליה קצת מסתבכת, הנה הביתה של צגרן, וגם הכדור הזה לא נכנס לו. איתמר ניצן מציל את הקבוצה שלו, טעות קשה שם של ג'ובניני, הכדור מגיע לצגרן, ברגל שמאל הוא יורד מצוין, איתמר ניצן מציל את הכדור הזה, שוקר מהנקה השירית בקבוצה, 0-0, כדור טוב לצורך הרחבה, יש נגיחה טובה, ויש עדיפה יותר טובה של איתמר ניצן. מדהים, עבד את הכדור, זיף, מריץ קדימה את סנפר! ניצן עודף מצוין! אבל זאת בעצם הייתה ההתקפה הראשונה במשחק של ביתר עם הביתה הזו של סנפר, העדיפה של ניצן, ההרחקה של אדרי, ועכשיו צהל מגדיר. מדבר שם על משיח, עדיין תחלון, ביטון באמצע, חנון צריך למסור, מהלך מצוין, וניצן סוגר הפעם ומצליח להדוף את זה. דדו פנוי לגמרי, אולי זו ההזדמנות לשוויון דואם. האם הכדור עבר את קו השער? לא! יפה מאוד את דייביס, ביטון, וניצן עובד שוב, עכשיו אדרי מרחיק את זה. אני מגיע לכדור, ניצן עודף, ושוב ניצן, ויש לנו קרן. עבודה מצוינת של איתמר ניצן, פועל תל אביב לא מצליחה לשים את הכדור ברשת של הרצליה. איתמר ניצן בהתחלה טועה, כאשר הוא יוצא לא נכון ובורח חזרה, אבל הפעם השנייה הוא עוזי חדד, יש לו את הזמן, ויש לו את שיפון וגם את גזל, אבל חדד הולך לבד! למה גזל? גזל בנפתד, שימו לב איזה פריצה של רודי חדד, אירו לא תפתה לו את זה, עכשיו כבר זה ברור. אתה הולך לשער! עקיפה יוצאת מן הכלל של איתמר ניצן. זה הביתה החזקה, תוכחות יפה של איתמר ניצן, וכדור הזה יוצא לקרן, עוד מבט אחד על הביתה של אלירן עטר, עדיפה פשוט מצוינת.